These big red signs are spread all over Judea and Samaria, warning Jews that they are risking their lives when entering an Arab village. But what do you think would happen if an Arab woman entered a Jewish community in the same area? Check for yourselves. هذه الطريق تؤدي إلى أماكن فلسطينية. الدخول للمواطنين الإسرائيليين خطرة. الكنيسة الإزرقيم إسرائيليين مسكنت. أبل أني عربية إسرائيليت. كنرأي لو مطار ليهودים להיכנס לשם. הבנתי את הקטע. אז רגע, אריאל זה עיר של יהודים. אז ירשו לי להיכנס לשם? בוא נראה. וואו, זה כולם מתנחלים פה? שלום, מה שלומך? יש פה בת קפה? תודה רבה לך. לא, אני רציתי את הטישור הטוב, סליחה. תודה, נשמה. תודה רבה. זה טוב לאחיין שלי. אולי אני אקנה אותו? אולי אני אקנה את זה לאחיין שלי? לא ישתמש בזה, ישבור לנו כל החלונות. אתם מוכרים לערבים או רק ליהודים פה? לכולם. יש הדיקסי. מה זה? דמיון. שלום. תודה רבה לך. תודה, גם לך. תודה. ביהדות אוכלים בשר לפני חלב או חלב לפני בשר? חלב לפני בשר. חלב לפני בשר. תודה רבה. תשתמש בטלפון שלך קצת להתקשר, כי שכחת את הטלפון שלי, בבקשה. תודה רבה. מרחבה. אם מישהו במקטה ערבי מתקשר אליך, כאילו, בגלל שתקשר, תגיד שהכל בסדר, בסדר? אין בעיה, בשמחה רבה. תודה רבה לך. תודה. בוא נעשה ניסוי שנתקלתי ברכב. הצילו אותי! הופ! תעזור לי, בבקשה. הנה, מישהו עצר לי. שלום. מה שלומך? תודה רבה לך. אתה מוכן לעזור לי? לא יודעת, הרכב שלי לא מצליחה להניע אותו. אולי חסר מים, אולי. לא כעס עליי? לא. אתה מצולם. תגיד שלום. קצת. תודה רבה לך, תודה. אין שום מים. תכעס עליי? אתה מצולם, תסתכל שם. תודה רבה לך. מה אתם אומרים? איך היה טיול באריאל? נחמד, לא? אבל אני שואלת את עצמי פה שאלה מאוד חשובה. אם המתנחלים היו שמים פה שלט שאסור כניסת ערבים, מה היו עושים להם?